הבעיטה הראשונה של מכבי תל אביב. וערן זהבי עושה, ערן זהבי. בועט חזק עם רגל מלאה. שרי נבלם אצל משפטי. ועכשיו ייבדק האם משפטי קפץ לפני. אבל עכשיו קרצב מול קיוף. קרצב אל הרשת. 2-0. פיירו, שוב משפטי לוקח! נגמר הסיפור. ועכשיו מגיע רגע האמת, פנדל שלישי של מכבי תל אביב. דוידה מול קיוף. ודוידה כובש! סיפור עוד כמעט. צעד קטן ורב משמעות 3-0. לקראת זכייה של מכבי תל אביב. ענן חלילי כדי להשאיר את מכבי חיפה עם איזשהו סיכוי מול משפטי. משאיר. חלילי כובש. 3-1. פרץ עבור הגביע. פרץ בועט החוצה. 3-2. לא, 3-1. 3-1. אסור לו להחמיץ. שני פנדלים משפטי לקח, ועכשיו קורנו כובש. 3-2. חסן. הוא בועט המחיר, הוא מפקיע, מכבי תל אביב ניצחה. אם הוא כובש, יש גביע טוטו למכבי תל אביב. לוקאסן, אל הכדור, לוקאסן! בסדר, גביע, צהוב! כמה היה חסר שכדור יצא, ראית הלך לבן, מתחת לקורה. הכדור